אומר רבנו, ספר המידות או צדקה, סימן א', כל צדקה וחסד שישראל עושים בעולם הזה, שלום גדול ובליצי יושר בין ישראל לאביהם שבשמיים. סעיף ב', גדולה צדקה שמקרבת את הגאולה. פרשת שבוע, פרשת קורח, אז רואים שכל המחלוקת של קורח זה היה על ממון. המדרש אומר שקורח פנה למשה רבנו ואמר לו, אני נותן, כמו שאומרים בהם, אני נותן צ'ק על כל המשכן. כל המשכן זה עליי. משה רבנו אמר לו, לא. הקדוש ברוך הוא רוצה שכל יהודי הוא יהודי איתו. אז מפה נכנס בליבו של קורח להתחיל את המחלוקת. אז מצד אחד היה לו כוונה טובה לתת צדקה על הכל. אבל מצד שני לא היה לו מספיק מקום בלב לקבל שכל עם ישראל יהיו שותפים בצדקה הזאת. ומפה הגיע מה שהגיע, שקורח סחב אחריו 250 ראשי סנהדריות, ראשי ישיבות וכו'. יש ספר ישמח משה. ישמח משה מביא שמה שהוא אמר לתלמידים שלו שבגלגול הראשון הוא היה כבש בצאן של יעקב אבינו, בגלגול השני הוא היה בדור של משה רבנו. אז התלמידים אמרו לו, בטח שהיה מחלוקת קורח, אתה הלכת עם משה רבנו, בטוח הלכת עם משה רבנו, אתה כזה צדיק, בטוח הלכת עם משה רבנו. אז אמר להם, לא נכון, הייתי ניטרלי. הוא אמר, אם הייתם יודעים איזה כוח היה לקורח בהשפעה שלו, הכוח המשיכה שלו היה חזק מאוד. אז לא ידעתי מה לעשות, אז הייתי ניטרלי. אז אם היה ישמח משה, שהיה צדיק יסוד עולם, אז הוא היה ניטרלי, יכול להיות שאנחנו היינו הולכים. אז מורש מביא באוצר האמונה שהסימן, אם בן אדם יש בו ניצוצות של קורח ודתן ואבירם, או ניצוצות של משה רבנו, זה האם הוא חולק על הצדיקים או לא. אם הוא הולך עם הצדיקים, לא משנה איזה צדיק, כל אחד לפי שורש הנשמה שלו. אם הוא מעודד את הצדיקים, מחזק אותם, והולך איתם, תמיד בראש שלהם,